אנחנו נתחיל בעמידה ישרה, כפות הידיים פורסות, כפות הרגליים צמודות אחת לשנייה, הבעונות והעקבים ביחד. ניקח שאיפה דרך האף ונעלה את הידיים למעלה, מעל הראש. ננסה להרפות את הפנים וניקח את הגוף קדימה ולמטה, כשהידיים באות מהצדדים, נשחרר את הגב, את הידיים ואת הראש. ניתן לגוף רק להתעלות, להיות תלוי. מי שזה קצת קשה לו יכול לכופף מעט את הברכיים. מנסים להרים את בית החזה למעלה, להעלות טיפה את הגב ככה שיהיה מקביל לרצפה. ושוב מרפים, מניחים את כפות הידיים על הרצפה ושולחים את הרגליים לאחור לתנוחה שנקראת ביוגה כלב מביט למטה, זה משולש. אני מניח את כפות הידיים על הרצפה. נושם, הנשימה שלנו ביוגה היא בסיסית, היא הדבר המרכזי שאני רוצה להסב את תשומת ליבי אליו. בתוך כדי הנשימה אני רוצה לאט ובהדרגה להוריד את הגוף למטה למצב של שכיבה צמיחה, ואף יותר מזה אני ממשיך להוריד את האגן למטה, הרגליים שלי נשמרות ישרות והעקבים נשלחים לאחור. כמובן כל הדברים שאני עושה צריכים להיות נעימים לגוף. אם אני מרגיש שיש משהו שהוא קצת יותר מדי עבורי, אני מנסה למצוא את הדרך שלי לעשות את זה בצורה קצת יותר נעימה, קלה, פשוטה. אני שולח את האגן אחורה ומגיע לתנוחת הילד, בלאסנה, תנוחה שבה אני יכול להרפות את הגוף, תנוחה טובה בין היתר לגב, למתיחה של הגב ולהרפיה של הגוף. ונשאר עם הכפות רגליים כמו שהם ומעלה את הגב זקוף לבג'רסנה, תנוחת היעלון. מניע את כפות הידיים לגובה הכתפיים ומושך ומותח את הידיים כלפי חוץ. מנסה להאריך ולהרחיב את הגב. הפנים שקטות, כפות הידיים משתחררות, ואני עובר לעמידת שש, תנוחת השולחן. כפות הידיים בדיוק מתחת לכתפיים, כפות הברכיים מתחת לאגן, ומקער את הגב לתנוחת הפרה. עושה את הגב כקערה, מקשיט אותו, מוציא את עצם הזנב החוצה, לוקח אוויר, והפוך לתנוחת החתול, מקמר את הגב, מכניס את הבטן, מגלגל את עצם הזנב פנימה, הראש נכנס פנימה. מרחיק את הכתפיים מהאוזניים, הופך את כפות הרגליים, ומגיע לעמידה שפופה. אני על הכריות של כף הרגל, העקבים יכולים להיות באוויר, רק מנסה למצוא איזשהו שקט, נוחות, קלות, נעימות בתוך התנוחה הזאת. מנסה לנשום ולהרפות את הפנים. ומי שרוצה יכול לנסות מעט אתגר של שיווי משקל. אני מנתק לאט ובהדרגה את הידיים ורק מניח אותם בנמסטה, תנוחת התפילה קרוב לחזה, ומנסה למצוא איזשהו שיווי משקל כשהעיניים שלי מביטות קדימה ולמטה. אני מניח את כפות הידיים על האדמה ומיישר את הרגליים. הגוף נשמר שמות מטה, לתנוחה שנקראת אוטנאסנה. שאיפה דרך האף ובנשיפה אני מרפה את הפנים. מעלה את הגוף למעלה, הידיים מעל הראש. נושם,
שם לב שהמשקל מחולק שווה בין הכריות לעקבים, ולאט מוריד את הידיים ביחד לנמסטה. תודה רבה.